שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק באורך המעוצב, מעבד התמלילים המצוי לנו באופן מובנה בכל מערכת מודל, וסרגל הכלים הנוסף, ובמיוחד צלמית הזו, הכפתור, הסמל הזה, שהיא למעשה מחולל הנחיות לתלמידים ברוח הטקסונומיה של בלום. אנחנו מקליקים על הכפתור, נפתח חלון, שימו לב, חלון בלוי משני חלקים, החלק הראשון היא הנחיה, זו הנחיה אותה אנו מעוניינים לבנות, להרכיב לסטודנטים, כרגע הנחיה היא מאוד בסיסית ופשוטה, תלמידים יקרים, הנה זינו פה נושא חדש, אני בוחר נושא. אקולוגיה. תלמידים יקרים, אנה אקולוגיה. כעת אנו עוברים בין חמש השלבים השונים, מתחילים מבחירת כישורי חשיבה. קיימות שישה רמות. אנחנו יכולים לבחור מושג מתוך כל רמה. שימו לב, כל קליק על מושג מחליף את המושג במקום הנכון שלו במשפט. אפשר לעבור לרמת חשיבה יותר גבוהה ויותר גבוהה. כל קליק משנה את המושג המתאים. אני מתחיל מהגדירו, רמת חשיבה של זכירה. עובר לשלב השני, תוכן, מספר אפשרויות, אני בוחר את המאפיינים המשותפים. תלמידים יקרים, אנא הגדירו את המאפיינים המשותפים בנושא אקולוגיה. כעת אני עובר לשלב השלישי, בחירת משאב. קיימים משאבים רבים, אפשר לבחור באנציקלופדיה מקוונת או בוויקיפדיה אפילו, השתמשו בוויקיפדיה. שלב רביעי, התוצר. ניתן לבחור ממגוון רחב של תוצרים. אני אבקש שיכינו מצגת או וידאו קליפ. ובשלב האחרון, עבדו בקבוצות של שלושה. כעת, שההגדרה של המשימה, ההנחיה למשימה, נראית די מוכנה, אפשר תמיד לעבור בחזרה לכל אחד מהשלבים ולעדכן את רמת החשיבה, את המושג המתאים של רמת החשיבה. וכעת, לסיום, ניתן להקליק על סיימתי הנחיה מוכנה. ההנחיה מועתקת מהחלון שזה אתה נסגר, ממחולל ההנחיה, אל תוך האורך המוצב של מערכת מודל. כעת ניתן להמשיך ולערוך אותה, או להתחיל שורה חדשה וקליק על אותו כפתור, יפתח לנו שוב את המחולל ויאפשר לנו ליצור הנחיה נוספת. בברכה ובהצלחה לכולם.